On a été frustré parce qu'on voulait faire quelque chose. Le mot que tu m'as dit, Tiskoul, voilà, très bien. L'effet tiskoul. La frustration. Tu as essayé de surmonter cette frustration. Vous pouvez quoi faire dans cette période? Bienvenue à tous dans l'émission Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia. Aujourd'hui, on va essayer d'exprimer son ressenti dans cette période très difficile en hébreu avec Sylvain. Shalom Sylvain. Bonjour Sarah. Manishma. Akol Beseder. Arbezman lo nifgashnu, ça fait longtemps qu'on s'est pas vu. Nachon. ואני חושבת שהגיע הזמן לדבר על כל מה שקורה, je pense que le temps est venu de parler de ce qui se passe בעברית, וללמוד את כל המילים שאנחנו צריכים, on va essayer d'apprendre tous les mots dont on a besoin, כדי לדבר על מה שאנחנו מרגישים עכשיו, pour exprimer ce qu'on ressent maintenant, ופשוט להיות מסוגלים לענות על השאלה הפשוטה, on va essayer de devenir capable de répondre à la très simple question, מה שלומך? Comment ça va? D'accord? בסדר. Est-ce que tu es prêt? מוכן. אני מוכן. מצוין. אז יש לנו כמה שקופיות, on a plusieurs slides qu'on va lire ensemble, et à chaque fois, כל פעם, עם כל שקופית חדשה, אנחנו נלמד מילים, ואתה תצטרך להביע את הרגשות שלך, tu vas essayer d'exprimer tes émotions, וגם לענות על השאלות הפשוטות. להביע תחושה, להביע דעה, exprimer, mais exprimer plein de choses. Là, aujourd'hui, ça va être notre ressenti, nos émotions. On est parti. On y va. אז שאלה ראשונה. מה אתם מרגישים לספר על הרגישות שלכם? על הרגשות שלכם. רגשות, נכון. Ok, רגשות, ce sont les sentiments, les ressentis. Exactement. Alors, on va te donner plusieurs options. On va vous aider, vous aussi, chez vous, à répondre à cette question. Quelles sont nos options? Alors, pachad. Pachad, מה זה פחד? La peur. La peur. Atsav. Etsev. Etsev. Qu'est-ce que c'est Etsev? La tristesse. La tristesse, ouais. exactement. Alors, je sais dire Atsuv, mais effectivement, Etsev, c'est... Etsev, c'est le nom commun. Voilà. Metsuyan, Ma'od. Waouh. Tiskoul. Tiskoul, waouh. מה זה tiskoul? L'effet tiskoul? La frustration. La frustration. יש הרבה אנשים שמרגישים תסכול. למשל, il y a beaucoup de gens qui ressentent de la frustration. למשל, אם אתה מאוד מאוד רוצה לעזור, או לעשות משהו, si tu as très envie d'aider, ואתה לא יכול לעשות כלום, et tu peux rien faire, אתה יכול להרגיש... C'est marrant, parce que c'est un sentiment que j'ai ressenti. תסכול. תסכול, et comment tu dis? Je suis frustré? אני מרגיש מתוסכל. אני מרגיש מתוסכל. מתוסכל. Ok, waouh. On continue. חרדה? חרדה. חרדה. La crainte, le traumatisme. Ok. Ok. חרדה. מה המילה הבאה שלנו? דאגה. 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 אני דואגת. Je m'inquiète. Tu connais ce verbe? L'inquiétude. La préoccupation. דאגה, voilà. Super. Optimiout. זה הכי קל. Voilà, ça c'est le plus facile, c'est l'optimisme. Et enfin le dernier. Patriotisme. Patriotisme, ok? Le patriotisme. D'accord. יש עוד הרבה דברים שאפשר להרגיש. C'est très large en fin de compte. C'est très large. Là, je vous ai mis מגוון יחסית קטן, un échantillon relativement petit של כל האופציות, אבל מה אתה הכי מרגיש עכשיו? אם אתה צריך לבחור מילה אחת בין כל המילים שרשמתי פה, si tu dois choisir un mot parmi ceux que j'ai écrits. Moi, je parlerais plutôt de plusieurs mots, mais dans la chronologie. Alors, c'est-à-dire qu'au début, la première argacha, c'est la peur. La peur, pachad. Pachad, parce qu'on a été complètement surpris de ce qui est arrivé. Rapidement, on a été triste. On a ressenti beaucoup de tristesse de ce qui est arrivé. Et puis, on a tous eu envie de s'impliquer, de faire quelque chose. Ratsiti, la sot machou de la zor. Okay. On a été frustrés parce qu'on voulait faire quelque chose. Le mot que tu m'as dit... Tiskoul, voilà, très bien. הרגשת תסכול וניסית להתגבר על התסכול הזה. Tu as essayé de surmonter cette frustration. ולמצוא מה לעשות בתקופה הזאת. trouver quoi faire dans cette période. אוקיי, אנחנו עוברים לשאלה הבאה. כי הרבה אנשים שואלים גם את זה, on passe à la prochaine question, on entend beaucoup cette question en ce moment, איך אתם מתעדכנים לגבי המצב? להתעדכן, littéralement, c'est s'updater, s'informer dans ce contexte-là. Okay. Donc les gens, ils demandent beaucoup, איפה ou איך, comment, אתה מתעדכן לגבי המצב? מה מקור המידע שלך? Quelle est ta source d'information? יש אנשים שבכלל לא רוצים להתעדכן. Il y a des gens qui nous disent, moi je ne veux pas m'informer, אני רוצה להתנתק ממה שקורה. Je veux me couper de ce qui se passe, כי זה קשה מדי. ויש אנשים שדווקא כל הזמן רואים חדשות. Il y a des gens qui au contraire, tout le temps regardent les informations. Alors, ici, voyons nos options. בטלוויזיה. יפה, אפשר להתעדכן בטלוויזיה. מה עוד? בטלפון? לבדוק. אוקיי, לבדוק כל הזמן בטלפון. בעיתון.
מה זה עיתון? Le journal. Le journal. באפליקציות חדשות. באפליקציית חדשות. אפליקציית חדשות. למשל, ynet, מאקו, אוקיי? נכון. אתה מקבל פושים. כן. אתה מקבל עדכונים, des updates כל הזמן. כל הזמן. לטלפון. נכון. אוקיי, מצוין. Juste בעברית. aussi- בעברית? Est-ce que tu lis les informations? האם אתה בעיתון בעברית. מתעדכן אוקיי, oui. בעברית? בעברית, כן, גם אתה כן. מתעדכן בעברית? כמה פעמים, כן. אוקיי, בפוש. לפעמים בעברית, אתה מצליח לקרוא עדכונים, tu arrives à lire les notifications, les ואם אני updates, לא מצליח, אני מתרגם. אתה מתרגם. יש אפשר. אז אפשר להתעדכן, זאת המילה הבאה, באתרים באתרים ישראלים. Donc, c'est quoi, dans les, אתרים? dans les sites internet israéliens. ישראלien, מצוין. באתרים זרים, Ouais. Qu'est-ce que ça veut dire זרים? étrangers. Voilà, donc dans les sites étrangers. למשל, אם יותר קל לך לקרוא חדשות בצרפתית, אתה מחפש אתר בצרפתית. Si c'est plus facile pour toi, tu cherches un site en français. Et quelle est notre dernière option? לא רואה חדשות כי זה לא עושה לי טוב. En français? אני לא רואה החדשות. אוקיי. בהתחלה לא הייתי יכול. באמת, זה היה מאוד מאוד קשה. Au début, tu voulais pas voir les informations, c'était trop difficile. Des fois, ועכשיו, t'as mis ta כן, tête. זה לא כתוב פה, אבל אני לא יודע להגיד את זה בעברית. les réseaux sociaux. ברשתות החברתיות. כן. נכון, זה עוד אופציה שלא שמנו, ברשתות זה החברתיות. גם כאילו בטלפון, זה הכל כאילו... מצוין. זה אבל ליטרלמן רזו לא סוציו. יותר מדי. אז אם אני מבינה אותך נכון, si je te comprends bien סילבן, אתה מנסה למצוא איזון, tu essayes de trouver un équilibre. נכון. מצד אחד אתה רוצה להתעדכן, נכון. מצד שני לא יותר מדי. לא יותר מדי. On passe à la dernière question, וזאת שאלה שיש לי אליך ואליכם, אם אתם צופים בתוכנית, c'est une question que moi je te pose et que je vous pose à vous aussi, si vous regardez l'émission. איזו תמונה הכי מסמלת? כן, on va traduire. את מה שקורה עכשיו בשבילכם. איזו תמונה? Donc, quelle est l'image? L'image ou la photo. הכי מסמלת, לסמל symboliser. Ok, סמל יהודי, un symbole juif, מגן דוד, מנורה. D'accord. Ok, אז לסמל symboliser. איזו תמונה הכי מסמלת את מה שקורה עכשיו בשבילך או בשבילכם. Quelle photo symbolise le mieux à tes yeux ce qui est en train de se passer maintenant dans le pays? Alors, il y a plusieurs options, encore une fois. Ok. יש פה הרבה מילים חדשות, אבל זה טוב. Il y a beaucoup de nouveaux mots ici, mais c'est des mots importants. On y va. Vas-y. הלוויה של משפחת קוץ מקיבוץ כפר עזה, ההורים או שלושה ילדים. ושלושה ילדים. ההלוויה. Donc l'oraison funèbre de la famille Kutz, du kibbutz Kfar Aza, et les parents et les trois enfants. כן. Rien que de le dire déjà, ça... אז רואים שכל המשפחה נרצחה. toute la famille a été assassinée. יש לנו עוד תמונה. המילואימניקים, המילואימניקים, les réservistes, שמתגייסים, qui ont été enrôlés, עוזבים בית, משפחה, חברים, עבודה, כדי להגן על המדינה. וואו, קראת מאוד יפה, סילבן. כל הכבוד. תודה. עכשיו בצרפתית, maintenant en français. Les réservistes qui ont été enrôlés à nouveau, donc qui ont été rappelés par l'armée compte tenu de la situation. Littéralement qui s'enrôlent. Voilà. Alors, מה הם עושים? Alors, ils quittent leur maison, כן. ils quittent leur famille, ils quittent leurs amis, ils quittent leur travail, afin de protéger l'État. Voilà. יפה מאוד. עכשיו תמונה שלישית, אוקיי. שמראה לנו עוד דבר מאוד מאוד גדול וחשוב שקורה עכשיו. Une autre photo qui nous montre quelque chose de très important qui se passe aussi dans le pays maintenant. Alors, האזרחים שעוזרים. מה זה אומר האזרחים שעוזרים? Les citoyens qui aident, qui viennent aider, voilà. Très bien. Alors, qu'est-ce qu'ils font? מה הם עושים? Alors, מכינים חבילות עם אוכל וציוד לחיילים ולמשפחות של הדרום. יפה. עכשיו בצרפתית, מכינים חבילות. Ils préparent des colis. Ouais, des colis, des paquets. De nourriture, de matériel pour les soldats. יפה. Et pour les familles dans le sud. Voilà, qui subissent encore plus violemment la situation. ותמונה אחרונה, שהיא גם מסמלת משהו שקורה עכשיו. La dernière photo qui représente aussi quelque chose qui est en train de se passer maintenant. האזעקות והזמן במעמד. בממ"ד, עם המשפחה והשכנים. יפה. בצרפתית. Donc, les alertes, les sonneries constantes, והזמן, non? והזמן בממ"ד, donc et le les moment. alertes et le temps dans le ממ"ד. Voilà, dans un, avec les familles et les voisins. כשאתה גר בבניין, עם הרבה אנשים, du coup, זה אולי פעם ראשונה שאתה כל יום
nifgash im ashchenim, c'est peut-être la première fois que tu rencontres tous les jours tes voisins, bamamad, beshaot muzarot, à des heures bizarres, be'eser balayla, en pyjama ou en... beshalosh baboker, à 10h du soir, à 3h du matin. Avec les enfants, avec les grands-parents. Pyjama, עם הכלב, אוקיי? גם זה משהו שקורה עכשיו. Ça aussi, ça se passe maintenant. C'est une des images qu'on a vues, qu'on a vécues pendant cette période. זה משהו שאנחנו חווים, qu'on vit maintenant. Actuellement. Alors, מה התמונה? לדעתך, שהכי מסמלת. Voilà, chez Achri Mesamet, je dirais plutôt celle des soldats qui quittent leur maison pour aller protéger Amedina, parce que התמונה של החיילים מתגייסים, כאילו המילואימניקים, שמתגייסים, שעוזבים המשפחה וזה העבודה, החברים, בגלל להגן את המדינה, זה תמונה של תקווה. אז סילבה אומר לנו שלדעתו, התמונה שהכי מסמלת את המצב עכשיו, זאת התמונה של המילואימניקים. Pour Sylvain, la photo qui illustre le plus ce qui se passe maintenant, c'est celle des מילואימניקים. Qui n'engage que moi, évidemment. שעוזבים את הכל, qui laissent tout derrière eux, משפחה, חברים, עבודה, כדי לשמור על המדינה. ובשביל סילבן, זה סמל של תקווה. C'est un symbole d'espoir. C'est le début de... זה ההתחלה של הסוף. של המצב הזה. של המצב הזה. סילבן, אני רוצה להגיד לך, je veux te dire שאחרי הרבה זמן שלא נפגשנו, après beaucoup de temps on s'est pas vu, אני חושבת שהתמודדת מאוד יפה. Tu t'es très bien débrouillé. תודה רבה. עם מה שהבאתי לך היום, avec ce que je t'ai amené. כל הכבוד. תודה. שבוע הבא אנחנו ממשיכים עם שיעור על מה שקורה עכשיו. La semaine prochaine, on se revoit pour parler de ce qui se passe. אני אבוא, בשמחה. כל הכבוד.